על כל הקמפיינים שראיתי שרצים כבר הרבה מאוד זמן, שאומרים לנשים, את יפה כמו שאת. במילים אחרות, מישהי שעכשיו נמצאת במשקל שהוא מעל הממוצע, או הרבה מעל הממוצע, ואומרים לה, את יפה כמו שאת, תרגיש עם זה בנוח, זה סבבה, זה בסדר, תהיי אוברווייט. אני באופן אישית חושב שזה לא נכון. סקרן לדעת מה את חושבת על זה. כאילו איך את מתייחסת לזה, האם זה סבבה, האם זה לא סבבה, האם יש מאחורי זה דברים טובים, או אני, אולי אני מפספס משהו. תראה, אני חושבת שכל עניין הזה של משקל, יש משקל שהוא לא בריא, שהוא אוביסט, שהוא ממש מזיק לבריאות, וזה משקל שלדעתי לעודד אותו, זה אין בזה שום היגיון. בסופו של דבר זה מזיק לבריאות, זה מסוכן, נשים בסוף מגיעות לקיצורי קיבה ו... התקפי לב אני גם יודע, כאילו מוות מוקדם יותר. זה לעודד משהו שהוא לא בריא, בדיוק כמו שלא בריא לעודד רזון קיצוני. אבל העניין הזה של יופי, זאת אומרת, יש בחורה שמרגישה הרבה יותר יפה, כשהיא לא עם פס בבטן וקוביות. אני לא חושבת שצריך להיות הגדרה מסוימת ליופי, וגם אני בסוף חושבת שזה עניין של גם כל אחד וטעם, כל אחד והטעם שלו, תראה את הקרדשיאנס, אתה מכיר? תראה אותם, הם מבנה שונה לגמרי, הם הביאו לגמרי אידיאל יופי שונה. אבל הם נראות טוב, הם סקסיות, זאת אומרת. נכון, אבל זה בדיוק מה שבאתי להגיד, שהן מתאמנות, הן שומרות על עצמם. זה מה שאני חושבת שכל אישה צריכה לעשות. את זה צריך לקדם. כל אחת צריכה לשמור על עצמה, להתאמן, וכן, תמיד לשאוף להיות גרסה יותר טובה של עצמה. עכשיו, חבל שלקחנו בריאות ולהיות הגרסה יותר טובה של עצמך למקום שהוא לא בריא, אלא אומרים לך, הכל, זה כמו האנשים האלה שמרגיעים, הכל בסדר, תנוח, תרגע, היה לך יום קשה. מה זה תנוח, תרגע? מה זה יום קשה מבחינתך? אם כל היום צפית בנטפליקס ואז אומרים לך, הכל בסדר, תרגע, תנוח, איפה אתה ואיפה המציאות? כאילו, אל תהיה קשה עם עצמך, אבל לפעמים צריך להיות קשה עם עצמך בשביל להתקדם. לפעמים צריך להגיד לעצמך, טוב, מה אתה לעזאזל עושה? בוא כאילו... עכשיו, גם אני, כשנכנסתי להפרעות אכילה, אז כולם ליטפו אותי, כל בסדר, כל זה. לא, אם אני לא הייתי מביאה לעצמי כפה, כשנכנסתי למיון, ואומרת לעצמי, מה את עושה? כן. אז לא הייתי יוצאת משם, למה? כי כולם ליטפו אותי. כן. כל בסדר, את צריכה להכיל את זה, את צריכה רגע ל... די מה הכל בסדר הזה. זה, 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 זה פאקינג בולשיט אחד גדול, כי אנשים אומרים את זה כדי להרגיש טוב יותר עם עצמם. נכון. יש המון גברים, למשל, שעושים סוף כל יום שחטה. כאילו, אחי, תגיד לי, מה אתה מסתלבט? מה אתה צריך לעשות שחטה סוף כל יום כדי להירגע? בדיוק. להירגע ממה? כאילו, נלחמת עכשיו ב-200 איש, ממה להירגע? ואם החיים שלך לא רגועים, אז אולי אתה עושה משהו לא בסדר. אם כל לעשות שחטה, אז אולי תעבוד עוד טיפה, או תקום מוקדם יותר, או תעשה משהו ששופר את החיים שלך. אז אני חושב שכל זה פשוט אנשים רוצים להרגיש טוב יותר עם עצמם עם החלטות שמקבלים, אז הם אומרים לאחרים, כאילו, אתה לא צריך לעבוד כזה קשה. אתה נכון. לא צריך חברה כזו גדולה. ואני זוכר שהייתי מתווך בתחילת הדרך, אז התחלתי לרוץ פתאום לצבור תאוצה, התחלתי לקחת עוד לקוחות ועוד לקוחות ועוד לקוחות, ואז מישהו בא אליי, בחור שאני מת עליו, ממש, אוהב אותו המון, למדתי ממנו גם הרבה, היה מתווך כזה ותיק במשרד, אמר לי, רון, כאילו, מה אתה צריך את כל זה? סוף אותך, סוף אותך, אחי. תשאר ככה, תשווק 5-6 נכסים. מה אתה צריך 30-40-50? זה כאב ראש. מזל שלא הקשבתי לו. אבל זה, הוא אמר את זה בסוף כדי לאמת את מה שהוא עושה. כדי להרגיש טוב יותר עם עצמו עכשיו. לגבי הנושא של העטיפה כמו שאת, צריך להבין שיש אספקט של בריאות. ואגב, יופי בעיניי זה סממן לבריאות. בחורה שהיא יפה היא בחורה שהיא בריאה. הרי איך פעם בני אדם היו מתקשרים, נחזור עכשיו 2,000 שנים אחורה, לצורך העניין, איך גבר היה בוחר לעצמו אישה? הוא היה מחפש אישה שהיא אישה בריאה, שיכולה ללדת לו ילדים בריאים, כדי שיוכל להמשיך את הדור שלו, את המשפחה שלו. ויש הרבה דברים בגוף האישה שהם סממן לבריאות. לצורך העניין, השיער זה אחד הסממנים הכי גדולים לבריאות של אישה. בגלל זה אנשים כל כך חשוב להם השיער, לגברים פחות. ואישה שיש לה שיער יפה, זה אומר שהגוף שלה בריא. כנ"ל גם המשקל וכן הלאה, אז חשוב להבין שאם אישה רוצה למצוא גם בן זוג, בן זוג מה שנקרא טוב, חשוב שתהיה בריאה, כאילו ברמת המראה, כי בסוף זה מראה על הנפש, תמיד אומר שהגוף זאת ההשתקפות הכי טובה של הנפש שלנו, ואם עכשיו אני מזניח את הגוף שלי, אז אני גם מזניח את עצמי מבפנים איפשהו, ואם אישה תהיה אוברווייט, אז מה האדם השני יכול להבין? אגב, גם לגברים מן הסתם. אם עכשיו אתה שמן, יושב עם קרס, מה זה אומר עליך? אז חשוב תחזק את זה.
מה אישה בסוף רוצה בגבר? אישה רוצה למצוא גבר עשיר בדרך כלל, שנראה טוב, שומר על עצמו, שיודע לדאוג למשפחה, שנראה בריא. אז אני תמיד אומרת להם, אם את רוצה למצוא מישהו, תדאגי מישהו כזה, תדאגי קודם שאת כזאת בחיים שלך. כן. תמיד, הכמות הפעמים שאמרו לי, את יפה, תמצאי מישהו עשיר, מה הבעיה, תסתדרי, מה את רודפת אחרי הצלחה, מה את צריכה את זה, איך תביא ילדים, אפרופו שכל הזמן אמרו לך, מה אתה צריך את כל הכאב ראש הזה. כן. אני אישית לא חושבת שזה סותר, במיוחד לא בעולם הדיגיטל היום, במיוחד לא בהזדמנויות שיש היום, ובמיוחד אם אתה יודע ליצור עסק שעובד גם בלעדיך, אז זה היופי, אבל אם את רוצה מישהו בחיים שלך, תדאגי קודם כל את להיות הגרסה שאת רוצה בגבר, זאת אומרת, כמובן עם האנרגיה שלך, עם המקום שלך, ועם האופי שלך והייחודיות שלך, אבל בסוף אם את רוצה להיות גבר עשיר, ותחכי כל היום ותצפי בנטפליקס, כן. עשינו בזה. רלוונטי גם לגברים, כאילו זה רלוונטי לכולם. נכון, זה רלוונטי לכולם.